אהלן כולם, אני יובל. אני שירלי, ואני רויטל. אנחנו פה היום בשביל ללמוד את ריקוד הפלשמוב לכבוד החתונה של יוני ומיכל. פלשמוב זה בעצם ריקוד, כפי שכולכם כבר מכירים, שכמה אנשים מתחילים אותו ואז לאט לאט אנשים מצטרפים עד שבסוף כל הרחבה רוקדת אותו. כמובן שתשתפו פעולה, זה מה שיהפוך את הדבר המגניב והמקפיץ של החתונה הזאת. בדיוק. השיר שאנחנו רוצים לעשות זה אני אשיר לך שיר של ביצוע מחודש של התקווה 6. ואנחנו מגיעים לכם אותה עכשיו, כולם ללמוד ביחד את הריקוד בשביל החתונה כדי שיהיה מעולה. הוא מאוד פשוט, אז תישארו איתנו. עד הסוף להישאר איתנו. טוב. השיר מחולק אנחנו נסביר באמת. השיר מחולק לשני משפטים, משפט של תזמון ומשפט של בית. אנחנו מתחילים עם תזמון. אז המשפט של התזמון הוא כזה. יש לנו ימין ושמאל, ימין ושמאל, ואחת ושתיים, שלוש וקפיצה. אותו דבר, ימין ושמאל, ימין ושמאל, אחת ושתיים, שלוש, קפיצה. מכאן. זה המשפט השני עכשיו. מכאן? מכאן נתחיל המשפט השני. המשפט השני. טיפוף, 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 טיפוף. בוקס ימין ושמאל, צעד צעד, שתי מחיר. אחורה אותו דבר. טיפוף, טיפוף, צעד. בוקס, צעד צעד, שתי מחיר. מכאן אנחנו עוברים עם הידיים למעלה ועושים את אותו דבר על החזית הזאת. בעצם את אותם צעדים. ככה הריקוד חוזר על עצמו די בפשטות, עד שיש קטע בשיר שאנחנו שומעים איזשהו רפ כזה, אתם תראו את זה בריקוד שלנו, ששם אנחנו עושים פריזים. אז אנחנו עושים 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, ואז אנחנו עושים את זה קצת יותר מהר. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. ואנחנו חוזרים לפזמון שלנו. חוזרים לפזמון, עושים את אותו קטע, מכאן מביאים את יוני ומיכל לאמצע, הם רוקדים איתנו, אנחנו מריעים להם, אוהבים אותם, והנה הריקוד. זה היה קטע מאולתר. וקפיצה. טיפוף. צעד צעד. אני יכול לחזור, כמה אל המותניים, אני אהיה שבוי לך, ואני מצטרפים. רק בכחול, את רוחי עיניים, אני אוהב אותם ידיים, ולמטה. אני אסביר לך שיר, על דברים שלא אמרתי לך, על מה שלא הכנתי, להוציא מפי. אני אסביר לך שיר, על מה שלא דיברתי לך, אם אני הפרטי, שיר רק לך ולי. אני אליי כמו זה היה, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, על מה שלא הכנתי, להוציא מפי. אני אשאיר לך שיר, על מה שלא דיברתי לך, אם אני הפרטי, שיר רק לך ולי. עכשיו מגיע השלב שבו המוזיקה נהיה קצת יותר איטית. מה שאנחנו עושים בחלק הזה, שבו כולם מתחברים, עושים הרבה שורות בצורה כזאת, ומתחילים ללכת אחורה, ונותנים קצב עם הרגליים. ויורדים למטה, עד שאנחנו יוצרים בעצם
הרבה שורות שבהם אנשים עושים את אותה תנועה שצמודים. בזמן הזה אני אלך להביא את מיכל ויוני, להכניס אותם לאמצע המעגל, ושם הם יתחילו לרקוד איתנו. לנסות לרקוד איתנו. בדיוק. כן, הקטע הזה הוא במעגל, תודה נורי? לא, בשורות. בשורות. או במעגל, זה ממש יזרום. בסך הכל נותנים ידיים ונהיים משהו אחד כמה שיותר נמוך. 3. לא תקשיב ולא תבואי לרגע, את ראשי מבובי. יותר נמוך. ועכשיו נותנים ליצור מעגל ממש גדול, מסביב ליוני ומיכל, יורדים למטה, ובאמצע מנסים להגדל את האמצע תוך כדי, אנחנו ככה. חכים לסוף, ואז אנחנו מסתכלים על יוני ומיכל, מניעים ידיים. זה הכל. תלמדו את זה. מדהים, איזה חמדים.